למטה. רגע, אחי. רגע. רגע, כך. טוב, זה הדבר הכי טוב. כן. רק מה אתה מצפה? זה שיהיה והוא שכבו. תודה, תודה רבה. תודה רבה, תודה. פיטר, בוא, איפה ג'וק? ג'וק, איפה ג'וק? ג'וק, בואי בבואי. איכס, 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 זה ביטח את הזה, איכס, ג'וק. מאמי, מה היה לי התואלה? תביא לי לי התואלה. אושרה הפיכת המרכז הבינתחומי בהרצליה לאוניברסיטה הפרטית הראשונה בישראל. אני פה אתמול התקוממתי, שאלתי למה האוניברסיטה הפרטית העשירה הבינתחומית צריכה לשבת בהרצליה, למה היא לא יכולה נגיד, אבל אמרו לי שזה מאוד מאוד חשוב וזה פרויקט גדול והם נותנים המון מלגות וכולם כעסו עליי כי כולם פה בשולחן. נגיד שהם לא נותנים מלגות, אגב השם, הכינו של זה הבינתחומים כמובן, ויש את זה עולה הרבה כסף. 30 אלף שקל שנה, 40? כן. שיהיה גם מקום כזה למי שרוצה ללמוד משפטים, מנהל, הם לומדים אגב מדעי המחשב וקיימות וכאלה. ועד האוניברסיטאות האוניברסיטאות שהם חברים שלך ממפאי, הם התנגדו לזה. נכון, נכון, הם באמת התנגדו לזה, בגלל שיש שתי בעיות, כפי שאני רואה אותם בחינוך האקדמי. האחת, שהמדינה החליטה שכל מוסדות החינוך האקדמיים, שבהם אתה יכול להשיג תואר, הם יהיו מנוהלים על ידי המדינה, כדי שהיא תוכל להזרים חצי מיליארד שקל לאוניברסיטה העברית, שגם צונחת במדד היוקרה הזה. צריך לעשות גירעונות. מפנסיה תקציבית, מפנסיה תקציבית. אפשר שיהיו כמה מוסדות אקדמיים, שיהיו אוניברסיטה והם יהיו פרטיים, ושהתכונים ישלמו עליהם כסף. בדיוק, ולא אני. עכשיו אני אשאל אותך, אתה פה רגע, אתה בדיוק, אני צריך להגדיר, אתה בדיסוננס, כי אם נלך לפי חבר, אני מניח שהוא חבר שלך יוסי יונה, חבר, חבר, חבר. כן. אני לא מסכים איתו. דבר זה יכול להביא להידרדרות קשה. אז אני לא חייב להסכים איתו. מצד שני, רגע, אוקיי, אז לא. מצד שני, אתה בעצמך במי, אולי גם אתם תקבלו בסוף. לא, אז קודם כל, אז קודם כל, בוא נתחיל. אני רוצה להיות דוקטור אצלך. רגע, אבל צריך להתחיל, קודם כל צריך להתחיל ממזל טוב לבין תחומי. מזל טוב. קודם כל, מזל טוב מגיע להם במשך שנים, הם עשו עבודה, אפשר לאהוב את מה שאוריאל רייכמן, או לא, זה גם מזל טוב, או לא להסכים עם אוריאל רייכמן, הוא הביא לשם מרצים מצוינים, הוא הביא מרצים שמפרסמים, אפשר להסכים איתם או לא להסכים איתם, הוא בנה מחלקה, יש להם לקבל דוקטורט. אוניברסיטה לשפטים. וגם אחוזי הצלחה מאוד גבוהים בבחינות הלשכה. נכון, הם מכללה שנותנת דוקטורט במשפטים. עכשיו אני צריך להגיד את זה. תראה, יש לי אינטרס במקום אחר, כי אתה לא קראת את המשפט הזה. המל"ג התנגד להקמת אוניברסיטת אריאל, ואף להקמת אוניברסיטה בגליל, ששם אני חלק מהעניין. אני רוצה להגיד לך משהו, ותזכור טוב מה שאני אומר, אני אומר את זה הפרוטוקול. האוניברסיטאות ישנות בעמידה, זה לא ייקח הרבה זמן, הן מאבדות רלוונטיות. בסופו של יום הן לא יהיו רלוונטיות יותר. נגמר הסיפור. הימים שבהם באת למרצאה ומישהו דקלם לך, חלס, אין, אוקיי. נגמר, אגב, חייבים לעבור פאזה, אם לא, אנחנו ישנים, ודרך אגב, תזכור, אתה מפחיתי. אתה אוהב את זה הכי הרבה. כן. כולם דיברו על השכל היהודי והעובדה שבמדינת ישראל הייתה החלטה מערכתית להשקיע באקדמיה של ויצמן, שבן גוריון ניסם. צריך להשקיע עוד. חייבים לעשות את זה כמו שצריך. פלאש! אני לא באמת הבנתי את הבעד ונגד עד ש... לא הבנתי, לא ממש עניין אותי האמת, אבל אז ראיתי את הציטוט של ועד ראשי האוניברסיטאיות. החלטה מוטעת שרק מחזקת את המועדון האליטיסטי והסגור של המרכז, שזה באמת, זה אין אפילו, אין יותר מועדון אליטיסטי. אבל חכו, חזק, כן. מדובר באישור אשר יפגע באיזון בין האוניברסיטה. חבל שמהלך זה במכללה יוביל לסילוק תארי הדוקטור. עכשיו, אני לא רוצה... דוקטור אחד. לא רוצה ללבות...